ואתם הולכים? אתם רוצים להיות פה? בפארק? רגע, מים? אה? אתם רוצים פה להיות? אני רוצה פה. כן? תזהרו, אוקיי? איפה את, נטלי? למה? נטלי! לא, אנחנו הולכים במקום אחר, יפה. כן? את יכולה לאט לאט, תחזיקי, כן, תעלה. תעלה, לאט לאט. אומייגאש, מאמי! כן. סופו יקאו. אמא בואי. אופו, לחד לנו, אחיית, אחיית. אחיית. אינדי אחיית. אינדי מכם אחי אחיית. בבא. אה? בבא בא חנה? אז בבא איקב? אני בבא איתו. בבא חמה הוא לוג. אני בבא הוא לוג. אה? אני זיקי. אני בבא בא. אני כמה חבא בא? אני פה. אבא. נו תעזרי לה. אבא, מה אתה אומר? רגע. תיזהר שם שלא תיפול, נתניה, תשים לב. בוא תראה. בואי נתלי. תפסי חזק. הופ, הופ, הופ. בטח, מה את חושבת? בטח כואב, בטח. תנה, לא לראות לה דברים כאלה. נחליק על הזה, על ה... כמו אלה שם. לא נורא. בוא נלך לפארק השני, בואו. לא, זה שונה. בוא נלך לפארק הגדול, נטלי. לא. בואי תראי שם, זה גדול, יש פה... יש שם נדנדות וזה, בואי, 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 בואי. כן, בוא נתנה לי, יאללה, בואו. Keep it.
Oh,
Okay.